נעבור לעצה הבאה. בואו נראה. השאלה הבאה. כן. גבר מופנם. שלום רב, רציתי להתייעץ, יש לי בן בגיל 27, גבר חכם, מופנם וסגור, נמצא במערכת צבאית, במסגרת צבאית, בשירות קבע. דאגתי הרבה עבורו שמאוד סגור, נמצא שעות באמבטיה מספר פעמים בערב. מה? הוא נמצא שעות באמבטיה מספר פעמים בערב, כאילו כל ערב. כן, פונים אליו לרוב, עונה בתוקפנות. התחושה שלי שכנראה מסתיר משהו, אולי שנטיותיו מיניות, מעולם לא רמזתי משהו בנושא, רוצה לדעת כיצד לפנות אליו על מנת שיקבל ייעוץ עזרה, לרוב נמצא בבית, כמעט ולא יוצא לבלו, וגם שיוצא לעתים רחוקות זה רק גברים. לא בטוח. לא? לא, בכלל לא בטוח. יכול להיות שהוא סובל מבעיות חברתיות, את לא צריכה להשליך על זה הנושא של... כן, זה אישה. חירה מינית ועדפה מינית. יש לי בן. נראה לי שזה אישה. גבר חכם, כן, היא אומרת שהוא גבר חכם ומופנם. אני חושב שהוא נמצא במערכת צבאית, זו מערכת לא הכי, הוא בן 27, הוא כנראה מוקף אנשים שהם צעירים ממנו. אז אני יכול להבין מאיפה מגיע, מן הסתם גם מערכת צבאית, מה, מדידות כזאת? הוא עושה בקבע, כן, יכול להיות שהשירות שלו כבר, הוא מרגיש די תחושה של מיצוי, לא צריך לעשות השלכות לנושא של נטיות מיניות, יכול להיות שהוא סובל מאיזושהי, עניין שהוא קצת מדוכה, הוא עניין שיש דברים אחרים שקצת מפריעים לו. גם זה שהוא לא יוצא עם בנות דרך אגב, הוא יוצא עם חברים, הוא יוצא עם גברים, את לא יכולה לדעת, לא בהכרח כל גבר שנפגש עם גבר אחר זה מוביל לאיזושהי אפיזודה מינית. כן, יש לי... הלכת רחוק מדי. אגב, יש לי חבר מאוד טוב שהוא עובד בחברה טובה והכל, והוא כאילו המבשיל מאוחר, מה שנקרא לייבלומר. ואתה רואה את זה שהוא מבין דברים, הוא מבין סיטואציות חברתיות, הוא בן אדם זהב, ואתה רואה שתקשורת עם אנשים פחות הולכת לו, אין לו את הביטחון הזה. כן, הנושא של ייעוץ או עזרה, אתה צריכה להבין מה הבעיה. כאילו בואי נגיד שאני אלך למקרה שצדקת או צדקת, הוא באמת הומוסקסואל, אז זה לא משהו שמצריך עזרה, סך הכל זאת הנטייה המינית שלו, וזה משהו ש... כן, אבל יכול להיות שמאוד קשה להביא לו את זה לידי ביטוי. יכול להיות, אבל עדיין אני לא חושב שצריך פה ייעוץ או עזרה, הוא צריך לעבוד על עצמו. גם לצערי, בשנתיים האחרונות, זה שנתיים מאוד קשות, כל הנושא של הקורונה, אנשים יוצאים פחות, נהנים פחות. וגם כאילו פחות מפיקים סרוטונין והנאה ודברים כאלה, לא נהנים, תחשבי, קבע ומינוס... אין לו הרבה דברים מה שנקרא. אין לו גירויים. להיענות ולהתענג מהם. אני מאוד מקווה שבסופו של דבר הוא יגיע לזוגיות, תהיה אשר תהיה, ויגיע למצב שברמה האישית הוא קופס קצת קדימה ולא מוצא את עצמו. מה שמתאר דרך אגב, זה בקטנה, נראה לי קצת... זה נשמע לי... בדיכאון הבן אדם. כן, זה נשמע כמו דיכאון. יש לו נטייה מינית. עוד פעם, אני לא מכיר את הבן אדם, אני לא יודע איך הוא היה קודם. אם הוא היה חברותי, איך הוא היה בתיכון, אם היו לו לפני איזה חברים, אם הוא היה יוצא. זהו, אני חושב שצריך, אני מקווה בשבילו שיהיו לו חברים שהוציאו אותו מזה. אני אגיד לך משהו, יש לי יצא לא קונבנציונלית, אחי. מה שעזר לי נגיד, כי הייתי בסיטואציה, אני לא יכול להגיד זהה, אבל דומה, בסיס סגור, הייתי אומנם צעיר ממנו, אבל הלכתי להקים מעגלים חברתיים חדשים, והלכתי לרקוד, ואז גם זה כאילו חצי פעילות גופנית, שאתה מזיז את הגוף שלך, וחצי אתה מכיר אנשים חדשים, וזה פותח אותך לעולם חדש. זה לדעתי, כלומר, הסצנה... לטינית באופן ספציפי, סבבה. זה שכתב גבר מופנם, בואי, רוב הגברים הם מופנמים. כן. 90% מאיתנו רוצים שקט ולא רוצים שאף אחד ידבר איתנו. בדיוק. בואו נראה.